אמת, וזאת הרגשה טובה. אני מקווה שלא מעצמי. המטרה היא באותו זמן כנושא. אנחנו נמצאים כאן בתוך מעגל קסמים שאמור להגן עלינו. המטרה שלנו היא לזמן את רוחו של דוד גולדנברג, דודו טופז, שייכנס לגופו של אייל, לסייע לו להיות שחקן ואישיות כמו שהוא יכול להיות. ספיר נמצאת כאן כי השם שלה ספיר, מזכיר קצת את טופז. אני מקווה שזה ימשוך אותו, שהיא תמשוך אותו. דוד, בן אליהו ולילי גולדנברג, דודו טופז, בוא אלינו, אנחנו זקוקים לך. שלום, קוראים לי א' ב' דן. אולי אתם מכירים אותי מהיפה והחנון בפרק השירה. אולי אתם זוכרים אותי מהסדרה מחוברים בתור מי שגמל לדודו בוסי מאלכוהול על תה שתיית תה. אולי אתם זוכרים אותי מלהיט הקלט הנוער על גרס. אני מזמין אתכם עכשיו לתמוך בחוויה קיצונית ומטלטלת ובסרט שחק אותה דודו ובהצגה מלך הרייטינג. שניהם עוסקים בבדרן המנוח דודו טופז. ערב טוב, גבירותיי. ערב טוב. למה מלמעלה אתה מתחיל? למה? ערב טוב, ולמה? למה? ערב טוב, גבירותיי. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי. יופי. קטן, אלי, קטן. בסדר, זה נתחיל עוד פעם. תכנס עוד פעם ותישאר אותו דבר ככה. זה מה שאני רוצה שתישאר. תחשוב את זה ותדבר את זה. ערב טוב, גבירותיי. עמוד שמה. שלום לכם, גבירותיי ורבותיי. שמי אלי אשת. אני בעל בלוג ידוע מאוד באינטרנט. נושאי ספרות, תקשורת, תרבות. יום אחד זה קרה. מר טופז, שלום לך. בוא, אתה בטח... לא עם הגב לקהל, אלי. בוא, אתה בטח מראה לי אשת, נכון. אני רוצה להגיד לך אשת, אני קראתי את הבלוג שלך. אתה יודע שלא כתבו עליי ככה, בהגינות, באובייקטיביות, בחדות. לפני כמה זמן פנה אליי אלי אשת ואמר לי בוא נעשה הצגה. אמרתי לו רעיון מדהים. אמרתי לו אתה תדבר, אני אנגן. הוא אמר לי לא, אתה תשחק את דודו. אמרתי אלי איזה מספר אתה במשקפיים? אבל פחות בחוסר אונים כזה. אוקיי. יותר זעם כבוש. הדמות שלך היא, תחשוב אריה זקן, לא לחשוב חתלתול מפוחד, אוקיי? אחרי יום איתך ועם אשת אני מרגיש מסכן. אתה חייב ממש להיכנס לתוכו, אתה צריך להרגיש אותו. מה שכן צריך לעבוד על חוסר הסטטיות, כי אני באישיותי אדם פלגמטי, ודודו הוא ההפך מפלגמטיות, הוא התפרצות אש. אמרתי אלי אבל זה יהיה טרש. הוא אמר לי כן, אבל דודו טופז זה טרש. בתחילת התוכנית אמרתי חיים מבת ים, אם יש מישהו שם חיים מבת ים שיבוא לאולפן עם שטוק סטפירים ובגד ים. אלפי בת ימים בדרך, אבל הם לא יודעים איפה האולפן. המסר של הבמאי הוא שהגולם קם על יוצרו. התעשייה יצרה זבל, השתמשה בו, זרקה אותו, ואחר כך הוא קם נגד אותה תעשייה שהשתמשה בו וזרקה אותו. וכעת, הפזמון מר נרקיס, מאת נעמי שמר, פזמון שהתבסס באופן ספציפי על דמותו של דודו טופז בשנות ה-70. יום שישי בצהריים, דווקא לשעה טובה, עם פאות הלחיים שזרקה בהן סבה, תחת משקפי השמש המתבוננות בכן, הוא יושב תמיד בפרישמן בפינה לשיפוטכן. מר נרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד. האם אתה חושב שאני יכול להידמות לדודו? הפאה ששמנו שיפרה מאוד את הקרבה לדמות. נראה לי אתה נכנס גם לדמות. אני חושב שאם היו מאפרים אותך יותר נכון ולאט לאט היית יכול להיכנס לדמות. בקיצור, יאללה תפתחו את האשראי, תקבלו בתמורה סרט שיגרום לכם לצחוק ובאמת תיתו מי האנשים העזויים שעשו אותו. זהו.